אדם אחד הגיע לתחנת המשטרה. אמר, אני חייב לדבר עם הפורץ שנכנס לנו לביתה לפנות בוקר. אמר לו, שוטר אדוני, תדבר איתו בבית המשפט. אומר לו, הבעל הבית, תקשיב, אני חייב לשאול אותו שאלה אחת. איך הוא הצליח להיכנס אלינו הביתה בלילה בלי שאשתי תשמע? בואנה, 20 שנה אני מנסה לעשות את זה. תן לי לשאול אותו את השאלה הזאת. יקיריי, ברגע שמישהו אחד עשה משהו, זה אפשרי. אולי גם אני יכול. ברוכים הבאים לעוד פרק שזה אפשרי. השבוע פגשנו את משה שבת. משה גדל באזור בת ים, בשכונה מאתגרת. הוא עצמו התגייס לצבא, קצת בדיחוי, למה שנקרא חוות השומר. חוות השומר היא כביכול הכיתה הטיפולית של הצבא. הוא משמין, הוא עולה במשקל עד שהוא מגיע ל-127 קילו. החלום שלו להיות רקדן. אבל להיות רקדן עם 130 קילו לא כל כך הולך. צריך לרד במשקל. יקיריי, יש תהליך מאוד מאוד טבעי שכל אחד מאיתנו עושה כדי להגיע ליעד. שלושה שלבים. שלב ראשון נקרא השראה. שלב שני, מוטיבציה. ושלב שלישי, זה הפעולה. השראה זה איזשהו דבר שאתה שומע, יודע מה? אז אצל משה, הוא ראה סרט, אתה יודע, הסרט של ריקודים. בוא, אני רוצה להיות כזה, אתה מקבל השראה, וואו! ואז אתה מקבל מוטיבציה. אתה יודע מה? בוא, אני מסוגל. בוא, אני עושה את זה. אבל אז מגיע החלק של הפעולה. מה הבעיה בזה? בוא נלמד. הייתי די מחפש את עצמי. או הולך ברחובות עם חברים, חוזרים בשעות מאוחרות. אבל תמיד, אני חושב שתמיד, זה היה נטוע בי לחפש משהו טוב. לנסות למצוא דרך יציאה. חייב להיות דרך יציאה, חייב להיות תיקון, חייב להיות משהו נכון, משהו מדויק. לא יכול להיות שזה הדרך. הנשמה, הנפש, אני גם מרגישה, יודעת את האמת. קל לזהות את האמת. לפעמים יש הסתרות, כמו בעולם שלנו, אבל קל לזהות אותה. אתה יודע, יש את החוש האמת הזה, שאני מודה, אצלי הוא תמיד היה חזק. ידעתי לזהות איפה ללכת, איפה לא. ותמיד בתור ילד אהבתי מאוד לרקוד. מאוד אהבתי, אתה יודע, זה מוזיקה מסתמכת, גורמת לבנה לקפוץ. אמרו לי, אתה רוקד יפה, אבל אתה יודע, זה לא היה משהו שהוא מקצועי. טייל, אתה רוקד חסידית, אתה בישיבה, רוקד תימנית עם החבר לפנימיה, ובבתי כנסת פעם, אתה יודע, שעושים מסיבות פורים, היום גם שמים טרנסים קצת, אתה יודע, שיהיה קצת כיף לחבר'ה הצעירים. אז זה מה שהיה. אבל יותר מאוחר, שהייתי יוצא, כבר לא יוצא למועדונים וזה, הייתי שומע מוזיקה היפו, והייתי רואה כל מיני חבר'ה רקדנים שרוקדים. וזה ממש ממש סקרן אותי העולם של הריקוד. ויותר מאוחר ראיתי איזשהו, כמובן הייתי הולך כל מיני תחרויות קטנות ורואה את זה, וגם יצא לי לראות איזשהו סרט שממש כאילו נחשפתי לעולם של הריקוד ברמה גבוהה. ושראיתי את זה, אמרתי, אני רוצה לעשות את זה. הרגשתי שזה כאילו בוער בי ברמות על עכשיו. אנחנו מדברים פה על בן אדם שכאילו, בשיא שלי הגעתי ל-127 קילו. שזה כאילו משקל, אם אפשר לתאר את זה, אבל הרוחב שלי היה בערך מידה 56 במכנסיים, משהו כזה, זה כאילו... זה הגעתי לשיא בגיל 20, בצבא. אבל אתה יודע, זה התפתח, שלבים, כאילו... בוא נגיד שבגיל 13 הייתי במקום שמן, אבל לא שברתי אותה שיאים, אבל שמן, אתה יודע. בתור ילד אתה חווה את אותן חוויות של שמן, שזה לא חוויות נחמדות, היום אני כבר, אתה יודע, בתפיסה אחרת לגבי זה. הנה, לדוגמה, מישהו היה קורא לי היום שמן, אז הייתי צוחק איתו, אומר לו, וואלה, נכון, אתה צודק. כאילו, אבל לא היה לי תגובה פנימית. נפשית עידו, מה שנקרא, משהו מתפיית 18. אז התחלתי לרקוד, כמובן, באופן עצמאי, ומאוד אהבתי את זה, התחלתי להשקיע בזה, הייתי בא כל פעם, כל שבוע לחברים שלי, ומראה להם עוד תנועה מאותו סרט. הייתי יושב ומריץ את זה ב-DVD, מה שנקרא כל רגע, pause, play, pause, play, pause, play. ואז משם התחלתי כאילו להשתפר ממש. שוב, אני עדיין ילד שמן, מאוד שמן, ודווקא זה הפך להיות קטע. כאילו, אתה יודע, אנשים לא רגילים בכלל לראות מישהו שמן שזז בצורה כזאת, ויאמר לזכותי שתמיד הייתי כליל. כבד מצד המשקל, אבל כליל, לא, זה לא היה, לא היה, במחשבה גם תמיד כליל. גם במקביל לזה הייתי עושה קפוארה. הייתי משלב את זה, והיה לי את היכולות. ואני זוכר שתמיד רציתי לרדת במשקל, זה לא משהו שהוא נוח להיות בו, אין מה לעשות, זה קשה. אתה רוצה כאילו, אתה רוצה, אין מה לעשות, אתה
חס וחלילה, אנחנו לא מעליבים אף אחד ולא פוגעים אף אחד, אבל כשאתה במשקל גבוה, אתה מוגבל ביכולות מסוימות, וזה מגביל אותך. יש אנשים ששברו סיים והצליחו גם לעשות מעבר, אבל אין מה לעשות. שהמובמנט יהיה קליל יותר, נוח יותר, צריך פשוט להיות במשקל המדויק שלך, זה לא משנה כרגע, שרירי, לא שרירי, זה כבר לא מתעסקים בזה. אין מה לעשות, זה פשוט גם בריא יותר, פחות עומס על המפרקים. ואז בגיל, אני חושב, 19 כבר התחלתי לרקוד בסטודיו, התחלתי לעשות שיעורי ברייקדנס, שיעורי היפ-הופ, הייתי עדיין שמן, אפילו הופעתי עם להקה, שיש לזה תיעוד איפשהו, אני לא ארצה לראות אותו, אבל הוא קיים. היינו להקת ברייקדנס שהיום הם כבר לא קיימים, אבל הם קראו להם אלפאנקס, ואפילו הופעתי איתם והייתי שמן, אבל הייתי אטרקציה. בגלל שהייתי שמן, אז אנשים אומרים, בונה, זה נותן השראה, איך כאילו עם המשקל שלך אתה זז? אבל אני זוכר שאתה יודע, באותה תקופה הייתי מסתובב עם חברים, שהיינו מסתובבים בעיגול, בריבוע, איפה שלא נקרא לזה, ושהייתי רוקד, אז הם אומרים, בוא, מגניב, והייתי אומר להם שאני רוצה להיות רקדן, ממש מקצועי, היו צוחקים. אתה שמן, זה לא יכול להיות, זה לא יקרה. אין מצב, אין סיכוי, אתה בטטה, או כל הכינויים האחרים שיש. ואני זוכר שאני הייתי ילד עם הרבה דמיון. הרבה דמיון. תמיד, עד היום, הדמיון שלי יותר מציאותי, אבל תמיד יש לי דמיון, שאם באמת, באמת אתה רוצה משהו, באמת, אבל יש לך נקודת מבט על איזשהו רצון, ואתה באמת הולך איתו, ואתה תצליח נקודה. ולא ידעתי כמה גם, יש לי כוח רצון. לא ידעתי, ידעתי שיש לי כוח רצון, אבל לא ידעתי כמה. אתה לא יודע מה היכולות שלך עד שאתה לא מביא את עצמך למקום שאתה אין לך ברירה. אז כשהתחלתי לרקוד יותר וזה, זה היה כיף, נחמד, אתה מתקדם וזה, אבל עדיין אתה תקוע כי יש פה משהו שמפריע. אני זוכר גם שהתגייסתי מאוחר, כי דחו אותי. הייתי במשקל גדול, אז כל שנה הייתי בא למיונים, והיו דוחים אותי כאילו בגלל overweight. זה גם מוריד את הפרופיל וזה. ואז באיזשהו שלב הם החליטו כן לגייס אותי, הם שינו קצת את הפרופילים בצבא או את האמות מידה, אין לי מושג איך לקרוא לזה. ושם בעצם התגייסתי לחוות השומר, עברתי טירונות, כי הייתי נער בעייתי, אז שמו אותי עם כל הנערים הבעייתים. יש כל מיני משפטים על חוות השומר, אבל אני חושב שמי שבכלל מפקד שם ועושה את העבודה הזאת עם חיילים, אז אני מצדיע לו כי... כי החיילים שם הם מאוד, מאוד, מאוד בעייתים. יש כאן שתי בעיות. בעיה ראשונה, גם ההשראה וגם המוטיבציה, הם לא בידיים שלנו. ברור שדבר, יכול להיות שעכשיו יש לי השראה. ראיתי משהו, שמעתי משהו, בא לי! אבל אחר כבר לא בא לי. כאילו זה עבר לי, כמו איזו עננה כזאת מצד אחד. מצד שני, מוטיבציה, אוקיי, אני מרגיש שיש לי את הכוחות, אני רוצה, אני מוכן, אני שואף! אחר כבר לא. אתגר הכי קשה גורם ללכת אחורנית. הבעיה השנייה, שהמוטיבציה, ההשראה, יושב הרבה פעמים על רגשות שליליים. קחו דוגמה של זוגיות. אדם שנמצא בזוגיות הרוסה, אישה שמרגישה לא טוב לי בבית, היא רוצה לשנות, נהדר. אבל זה יושב על רגשות כמו תסכול, ייאוש, כעס, עצבים. וזה צריך רגשות חיוביים כדי להצליח, צריך הכלה, סבלנות. והכוחות השליליים, המידות השליליות, שואבות לנו למקום לא טוב. רוצים להחזות. משה רוצה להרזות, אבל מרגיש לא טוב עם עצמו, מרגיש צוחקים עליו. אז המנוע הוא טוב, אבל זה מנוע שיושב על רגשות שליליים, שישאב את הכוחות מלהתמיד. איך הוא הצליח להתמיד? כאילו, אם אתה עולה על בעיה כלשהי, אז או שאתה חי עם הבעיה, או שאתה אומר די. כאילו, זה היה הרגשה בערך באותו רגע. והחלטתי שדי, אני משנה את החיים שלי, אני רוצה לרדת במשקל. המשכתי לרקוד, מה שנקרא, לא הפריע לי. ידעתי שאני לא יכול להילחם עם הגוף. באורך השנים שלי פגשתי תזונאים. באותה תקופה הטיפול במשקל, בקופות חולים או ברפואה לאותם זמנים, לא היה מספיק, היה מה שנקרא quantity over quality, שעשר דקות ואתה בחוץ ולא מסבירים, נותנים לך תפריט ושולחים לך הביתה. מעבר לעובדה כהיותי בן אדם שהוא חוקר ומאמין שצריך לדעת דבר לשורשו, כי ברגע שתבין דבר לשורשו, תוכל לדעת לטפל בו בעצמך, כי אנחנו, כמו שהרמב״ם אומרים, כל אדם צריך להיות רופא לעצמו, לא ברמה הגדולה, אלא ברמה הבסיסית, לדעת איך להתנהל. לא היה את זה, לא היה הסברים, זה כך ולך. והכרתי מאיזו תזונאית, שהיא פשוט, היא עבדה איתי לאט לאט, והיא כאילו לא ניסתה לגרום לי לרדת במשקל, או נסה לי תפריט, היא פשוט הקראת מה שאני, היא אמרה לי, איך שאתה, אני לא הולכת לקצץ לך הכל, אלא פשוט לעבוד עם התפריט שקיים כרגע ולנסות לשפר אותו.
וכל פעם, ובאותה תקופה באמת ירדתי 12 קילו, פעם ראשונה בחיים. ואז אני חושב שמה שקרה לי, בגלל שהייתי ילד אלים מאוד, היה לי איזה תאונה ונפצעתי והייתי בשיקום איזה שנה ביד, ביד שמאל, ובאותה שנה עליתי שוב במשקל, ושחזרתי לאותו מקום, היא כבר לא היו המקום או שהיא לא הייתה, ואז חזרתי לסורי, מה שנקרא. אז כשהגעתי, אז אני חוזר לצבא, אז בצבא עצמו, כשהגעתי למסקנה הזאת, ידעתי מה אני רוצה לעשות. ידעתי איך לעשות את זה, ידעתי שאני לא יכול להילחם עם הגוף. אי אפשר לבוא וגם הרמב״ם, שהוא גדולי הרופאים וגדולי התזונה, והוא מדבר על זה, ואני לומד את זה גם, הוא מדבר על אפשר לעשות בעבודת המידות שינוי קיצוני, אתה מכיר את זה, כן, ללכת לקיצון בשביל לחזור לאמצע, אבל בתזונה הוא שם, הוא חורג ואומר שבתזונה אי אפשר לעשות קיצון כי זה לא יעבוד, זה יכול אפילו להזיק. אז לדוגמה, מה זה בלתי אפשרי? שדיברתי על תזונה, מה זה בלתי אפשרי? אני הייתי רגיל, תבין את הממוצע פה, ארוחת בוקר יכול לאכול בין 10 ל-12 פרוסות לחם. כאילו, זה לא נתפס לי, אני לא מסוגל להגיע לכמות. אם אני אוכל את הכמות הזאת, אני אקיא או לא אוכל, אני אשכב על הרצפה עם כאבי בטן נוראים. זה הכמות, שלא נוסיף לזה את כל המסביב, את החטיפים ואת הקינוחים ומה שאתה לא רוצה. כאילו, אוכל ללא הבחנה. בארוחת צהריים זה גם, זה גודל וגודל, ותמיד יש גם ביניים ושתייה מתוקה ו... אז אמרתי, אז בשביל לעשות את זה, אני צריך לפתח איזשהו דרך חשיבה. פיתחתי משהו שנקרא לעבוד עם האחוזים ולא לנסות להילחם בגוף. כי גם יש פה את העניין של העצבים, הגוף רגיל למשהו, אתה תיקח ממנו בבת אחת, הוא יתנגד מאוד, כמו אנשים שמפסיקים בקפאין בבת אחת או עם ניקוטין, צריך לעבוד בהדרגה. יש כאלה שהצליחו בקיצון עם ניקוטין, אבל עם תזונה זה לא עובד. אז המטרה היא לשנות אורחים. אז התחלתי לרדת מ-10-12 פרוסות, כל פעם הורדתי פרוסה. כל כמה שבועות הורדתי פרוסה, מצאתי את עצמי אחרי 5 חודשים עם 5 פרוסות לחם בבוקר. זה עדיין הרבה, אבל זה שינוי משמעותי. ובאותו זמן כבר הייתי אחרי הטירונות, ההחלטה עצמה התבשלה בטירונות, ואחרי הטירונות שהגעתי לבסיס שלי, מה שנקרא לאיפה שאני משרת, שם התחלתי לעשות את המהלך. זה היה מאוד מאוד קשה כאילו לשמור על אימונים תוך כדי שאתה בצבא. ואפילו עליתי למשפט פעם אחת על זה שכאילו, אני חושב, הלכתי להתאמן, והרס"ר אמר לי שהלכת, למה הלכת להתאמן, וזה, אמרתי לו, תקשיב, אני רוצה לרדת במשקל. אתה רוצה לשים אותי בעונש, בכלא, מה שאתה רוצה, תעשה, אני לא אפסיק להתאמן. אני יורד במשקל. אז מה הפתרון? הפתרון לא לחכות להשראה, למוטיבציה שתוביל לפעולה, אלא ההפך, זה כמו מעגל. תתחילו עם מה שבידיים שלכם. השראה זה לא בידיים שלי, זה יבוא או לא יבוא. מוטיבציה, אולי היום יש לי, מחר אין לי. פעולה תמיד זה בידיים שלי. תתחילו עם פעולה, ואז זה נהיה מעגל. הפעולה מובילה להשראה, שמובילה למוטיבציה, שמובילה לפעולה, חד גדיה. אז זה הרעיון, תתמקדו בפעולה, ואתם מרוויחים שני דברים. האחד, תזכרו, צעד אחד, רק צעד אחד. בצעד הזה שאני עושה, המוח מקבל בעצם אישור, הנה, הצלחת. תעשה עוד צעד, ועוד צעד, ועוד צעד. נקודה ראשונה. נקודה שנייה, ברגע שעושים את הצעד הראשון, רואים מה שנקרא שהשד לא כזה נורא. בהתחלה לפני שמתחילים זה נראה גדול עלינו, איך אפשר? תעשה צעד אחד. משה אמר לי דבר אחד שמאוד תפס אותי. הוא אמר, לא האמנתי שיש בי את הכוחות האלה. שימו לב טוב, לא האמנתי שיש בתוכי את הכוחות האלה. זאת אומרת, לפני שיוצאים, אלוקים לא מפקיד לנו בחשבון כוחות, יש לכם, צאו. לא, צאו, והכוחות יבואו לאחר מכן. ובאמת מה שקרה כמה זמן אחרי, באמת הגעתי למצב שהתחלתי לרדת במשקל ממש. התחלתי לעשות הליכות בהתחלה, רק הייתי הולך שעה, כל יום שעה. ופתאום אנשים שמו לב שמשהו קורה. עכשיו תקשיב, זו פעם ראשונה שאני עושה את המהלך כזה. אתה לא יודע מה יהיה, אתה גם לא עשית אף פעם דבר כזה, אתה גם לבד. אני גדלתי בלי אבא. זאת אומרת, אבא שלי חי, אבל הוא לא היה בבית כל החיים שלי, וגם שהוא היה... הילדות איתו לא הייתה טובה, ולא היה לי את ה... נקרא לזה את התמיכה, כי אמא שלי עצמה היא אישה חולה מאוד נכה. הרבה מגיל קטן עזרתי לה, והייתי שם לצידה, ועדיין שם לצידה, ותמיד יהיה. אז אתה גודל, מה שנקרא, שאתה צריך לפתח לעצמך עמוד שדרה. אין מישהו שיבוא יגיד לך, כל הכבוד, או יאללה, אתה יכול... אתה צריך להגיד לעצמך. וזה לא פשוט. אמנם היום זה נתן לי חוסן, אבל בתור ילד, אתה יודע, זה לא פשוט. אז התחלתי באמת לעשות את המהלך הזה, והתחלתי לרדת במשקל. אני זוכר שכל כמה שבועות, באותה תקופה שהייתי בצבא, אז התחלתי באיזשהו שלב, בגלל המצב הכלכלי,
לקבל תנאים כדי שאני אוכל לעבוד. זה היה נקרא שבוע, שבוע יומיות, או 5-9 יומיות, כל אחד קרא לזה בשם אחר. אתה שבוע בבסיס יום-יום, כל יום הולך חוזר, ושבוע אתה עובד. מה שהיה קורה, הייתי חוזר כל שבוע, והייתי יורד עוד. וכל יום מחליף את המכנס וחולצה, הכל, וכל פעם חברים, הוא חוזר אחרי שבוע, שבועיים, טק, טק, טק. זה היה מטורף, הייתי שם איזה שנתיים בבסיס הזה, ופשוט זה כאילו מצטמצם כל פעם. לקראת סוף השירות הגעתי קרוב ליעד שלי, ירדתי באותה תקופה לדעתי באזור ה-50 קילו, זה היה התחלה, ואז אחרי זה התחלתי להיכנס לחדר כושר ולבנות גוף. לא הרבה אנשים יודעים את זה, שזה נושא שלא מדברים עליו הרבה. בן אדם שגדל כשמן כל החיים שלו, יש לו רגליים חזקות מאוד, שריריות מאוד, כי הוא בעצם הרים משקולות כל יום, כל היום. אתה עם מסת שריר מאוד נמוכה בפלג גוף העליון, ממש נמוכה. כי בתור ילד לא הפעלת את הפלג גוף העליון מספיק. לא יכולת גם, כי היה משקל, אתה כבד. אז אני נאלצתי לעשות עבודה, והעבודה הזו לקחה 4 שנים בחדר כושר, שזו עבודה אינטנסיבית לבודד את השרירים ובאמת לבנות יש מאין. וזה היה ממש קשה. יש גם את הנושאים שלא מדברים עליהם גם, שזה העניין של העודף אור, שגם את זה אהבתי בדרך אסתטית. כסף גייסתי לבד, זה היה ממש קשה באותה תקופה. הנושא הזה של הניתוחים האסתטיים היה המון כסף, אין עזרה, היום אולי יש, נראה לי, פחות. אז בוא נגיד שכל המהלך הזה של לרדת במשקל, זה לא רק העניין של לרדת במשקל, יש כל כך הרבה פקטורים מסביב שאנשים לא יודעים. הקושי העיקרי בשינוי הוא ההתמדה. איך מתמידים, בפרט שיש קשיים בדרך. היה זוג. שהגיע הפעם לחנות חרסינה, הם היו אוספים כוסות תה דקורטיביות. הם ראו כוס תה מדהימה, הם לוקחים אותה, איך שמחזיקים את הכוס תה, הכוס תה פותחת את הפה. ואומרת להם, אני לא כל חיי הייתי כוס תה. פעם הייתי פשוט גוש חמר. היצרן שלי לקח אותי, רידד אותי, לש אותי, ואני אמרתי לו, די, אני לא יכולה יותר. הוא אמר לי, 2 מילים, עדיין לא. מהלישה היא מועברת לגלגל הריחיים. מסתובבת, מסתובבת, היא אומרת ליצרן שלה, אני כבר לא יכולה, מסתובב לי הראש. אומר לה 2 מילים, עדיין לא. מגלגל הריחיים, פוף, לתנור. איזה חום, להבות. נסגרת הדלת, היא רואה רק את השפתיים של הבעל הבית, היא מתחננת, אני לא יכול לחם לי. אומר לה 2 מילים, עדיין לא. מהתנור היא מועברת למדף. היא חשבה, זהו, זה נגמר. פתאום מגיע היצרן, עם דלי של צבע. מתחיל לצבוע אותה, והיא לא, אני נחנקת! זה מסריח! אומר ליצרן 2 מילים, עדיין לא. אחרי המדף היא מועברת לתנור פעם שנייה, אבל הפעם תנור חם פי 3! היא לא יכולה, זה חום אימים, אני לא יכולה! הדלת נפתחת, מוציא אותה היצרן, שם אותה למדף, היא מתקררת. הוא נותן לה מראה ואומר לה, תסתכלי. מסתכלת, אני לא מאמינה שזה אני. מסביר היצרן לכוס, יקירתי, אם אני הייתי מפסיק באמצע הרידוד, נכון שלא נעים, היית נמרחת לי. לכן אמרתי לך 2 מילים, עדיין לא. אחרי זה שמת לך בתנור, היה חם, נורא, נכון. אמרתי להפסיק, אם הייתי מפסיק, היית נמרחת. לכן אמרתי לך 2 מילים, עדיין לא. צבעתי אותך, סירחון, עדיין לא. הכנסת לך פעם שנייה לתנור, היה חום אימים, רצית שאני אפסיק, היה קל אולי שאני אפסיק. המשכתי, ואת תשארי ככה לאורך זמן, תזכרי 2 מילים, עדיין לא. יקרה, זה נוגע אלינו. להשתנות, להתחיל שינוי, אולי זה קל. להחזיק מעמד, להתמיד מאוד קשה. לרדת במשקל זה נחמד, להחזיק, להישאר הזה. כל אחד עם המטרה שלו בחיים, תחזיקו מעמד, התמדה, עדיין לא. תסמכו לטיימינג של בורא עולם, מתי יגיע הסיפוק האדיר. אז אם זה גם, אתה גם צריך לרדת במשקל, שזה משימה מטורפת, כי בן אדם ששוקל 127 קילו, לרדת 60 קילו, זה בערך המשקל הכללי שירדתי. ותוך כדי לבנות מסת שריר, וגם לעבור את הליך אסתטי, ותוך כדי זה שאתה בצבא ואתה באתגרים כלכליים, ועם אמא לא בריאה, ואתה גדל בסביבה שבכלל לא קשורה לכיוון שאתה הולך אליו, ואתה גם רוצה להיות מורה. עכשיו, באותה תקופה, גם שהייתי בצבא, זה מצחיק, אבל היה סרט שעשו על המחזור שלנו. הסרט הזה הוא בעצם על חיילים בעייתיים. הוא לא היה עליי, כי אני הייתי ילד טוב שם לעומת החבר'ה שהיו. וגם באתי במיינד כזה, בן אדם בן 20, ולא רוצה לעשות בעיה, די, בוא נעביר את השירות. כאילו, באו, צילמו אותנו, והיה שם כמה כוכבים ככה ראשיים, והיה איזה פעם אחת שדיברו איתי,
ושאלו אותי מה אני רוצה לעשות. עכשיו, אני בן 20, שמן, ענק. אמרתי להם, אני רוצה להיות רקדן ומורה לריקוד, זה מה שאני רוצה לעשות. עכשיו, באותו זמן שאמרתי זה, זה היה בדיון, הבל מילים. אתה לא, אתה אומר משהו, אתה רוצה אותה, אבל במציאות אתה נמצא במקום אחר. זה כמו מישהו פה אומר בארץ, אני רוצה לקנות דירה. הוא אומר את זה, אבל אתה יודע, עד שזה קורה, כשזה קורה, אתה אומר, אני לא האמנתי שזה יגיע הרגע. אז כשעברתי את כל המהלך הזה, והתחלתי באמת להיות רקדן מקצועי, ובשלב יותר מאוחר נהייתי גם מורה, זה משהו שאיפה שאני נמצא היום, לא חשבתי שזה ייקח אותי כל כך רחוק. יום אחד זה יקרה, בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו ירגע בנו, משהו ייגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו קרב חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה רק שנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתארחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל. זה יבוא, כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. מעבר לעובדה שלא חשבתי שזה אפשרי, לא חשבתי שאני אגיע כל כך רחוק. להיות רקדן ממש מקצועי, שרוקד גם עם זמרים, וזה בכלל לא האישו, כי צורך העיניים תשאל אותי מי הייתי רוצה להופיע, הייתי רוצה להופיע עם זמר שהתוכן שלו מרגש אותי. למה? כי אז אני יותר מתחבר ויותר כאילו מביע את האמנות של מה שהוא אומר. ולא רק כאילו להיות על במה, זה לא האישו פה. וגם כאילו, אני חושב שהריקוד נותן השראה לאנשים, כי להגיע למצב שאתה עובד עם זמרים, אתה מורה ואתה קוריאוגרף ואתה עושה פרויקטים ואתה עושה דברים שבחיים שלך לא חלמת שתעשה, ושהיית רואה, הייתי רואה אנשים שנראים בגזרה שלי היום ועושים את הדברים שאני עושה, והייתי אומר, אני רוצה להיות שם, אבל בפנים לא יודע אם האמנתי שזה כל כך אפשרי, כי אתה יודע, כי זה וואו, זה מרשים, זה נראה כל כך קשה. זה כמו מישהו שרואה פעם ראשונה שלו מישהו שעושה ברייקדנס, הוא אומר, זה בלתי אפשרי הדבר הזה. אבל זה אפשרי, אבל המהלך שאתה צריך לעבור לזה, זה מהלך גדול מאוד, וכשאתה מגיע ליעד, אתה מבין שזה אפשרי, אבל אתה היית צריך כאילו לגלות חוסן רציני. ומה שאמרתי בהתחלה, לגבי הכוח שלא ידעתי שהוא קיים, זה הכוח הרצון שלי. גיליתי שאני, מה שנקרא, פסיכי חיובי. אני לא רואה בעיניים. למדתי היום למתן את זה, כי צריך לעבוד עם כל מידה, גם שהיא טובה, עדיין היא צריכה להיות בקו האמצע, בני ישראל, קו האמצע כאן צריך להיות. קחו טיפ אחד אחרון, בואו נקרא לו האישור העצמי. פירוש הדבר, מן הסתם אתם מכירים את אלה שמזמינים פיצה עם דיאט קולה. מה קורה פה? מחקר בארצות הברית הראה שאם אתם תראו בעגלת קניות בסופר נבטים, הסיכוי מאוד גדול שתמצאו שם גם חפיסת שוקולד, אולי גלידה. למה? ברגע שאנחנו עושים פעולה חיובית, שנתפסת על פי מערכת הערכים שלנו כמשהו חיובי, ספורט, לימוד תורה, דיאטה, אכלתי בריא, הרבה פעמים אנחנו מתירים לעצמנו לשחרר קצת הרסן. אוקיי, הייתי בסדר, בואו נשחרר קצת. איך אפשר להימנע מזה? שתי נקודות. נקודה ראשונה, אל תחפשו מטרות ספציפיות. תחפשו אורח חיים. מה הכוונה? לא המטרה שלי לרד במשקל כך וכך קילוגרם. כי אז הנה הגעתי, אני מתיר לעצמי לעשות שטויות. או אני לא רוצה ללמוד שעתיים תורה עכשיו ברצף. אני רוצה להיות בן תורה. אני רוצה לשנות את הדרך חיים שלי, פחות השגת מטרות, ואז אני מרשה לעצמי. נקודה ראשונה. נקודה שנייה, שיכולה להציל חיים. תקשיבו טוב. תסתכלו על כל פעולה בפני עצמה. לא ביחס למשהו אחר. האם המעשה שאני עושה עכשיו הוא כדאי או לא? הוא טוב או לא? הוא יקרב אותי למטרה או ירחיק אותי? ואז לא ניפול לשוחד העצמי שכמעט כולנו נופלים אליו. בואו נסכם. למדנו היום שלושה שלבים בכל תהליך. האחד זה השראה, מוטיבציה ופעולה. למדנו השראה ומוטיבציה לא בידיים שלנו. אל תחכו לזה. תעשו פעולות שיובילו להשראה, שיובילו למוטיבציה וכן הלאה. דבר ראשון. דבר שני, צעד אחד. צעד אחד אתה מסוגל, את מסוגלת, ההתמדה תבוא עם הזמן, צעד אחד יזכיר לנו, הנה עשיתי את זה, אני יכול לעשות עוד דברים, ודבר שני, אתה רואה שזה לא כזה נורא, ודבר האחרון, תזכרו את זה, עדיין לא.
כל תהליך לוקח זמן, צריך סבלנות, צריך התמדה, וזה מפתח לכל דבר. תחזיקו חזק, עדיין לא, ובסוף יגיע סיפוק אדיר. בתנאי שלא נתעצמנו שוחד ונגיד, אוקיי, אני אפצה לאחר מכן. אנחנו לא נפצה. נלמד מזה איך באמת אבל להשתנות. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות התארחו, והלב השומר לא להיפגע. פעם בקצב רגיל זה יבוא, כמו שהטבע רגיל. אתה תראה, הידיים הקפוצות התארחו, והלב השומר לא להיפגע. פעם בקצב רגיל זה יבוא, כמו שהטבע רגיל. סיימנו עוד פרק של זה אפשרי. נתראה בעזרת השם בפרק הבא.